הסרט הישראלי האסונות של נינה הוקרן שם בסנדנס, ואנחנו נמשיך לעדכן גם בימים הקרובים. הם יעשו סקי, איתן, ואנחנו נעדכן. עכשיו מהאסונות של נינה לאסונות של מייקל. כן. המשפט נפתח. המשפט נפתח, ראינו את התמונות שוב ושוב ושוב בסוף השבוע, עכשיו הגיע שלב הסיכומים. תשמע, מייקל עשה 3 טעויות גורליות כנראה בפתיחת המשפט. קודם כל הוא מאחר ב-21 דקות, והשופט אומר לו, סימנתי אותך אדון ג'ייקסון, ככה לא נוהגים בבית המשפט שלי. 2, כל המופע הזה שהוא קופץ שם על הגג של המכונית, מצטער מאוד לא טוב לכל האנשים שחשבו שמייקל ג'ייקסון יציג תדמית מהוגנת, הוא שוב וואקו ג'ייקסון המשוגע. ודבר שלישי, הוא מקיף את עצמו, שרשרת אנושית של בריוני אומת האסלאם. זה מאוד מפחית הקהל הלבן, אבל מול כל הדברים האלה הוא עושה דבר אחד, ונדמה לי שזה מה שיכבוש את הקהל, גלי הערצה המוניים. קודם כל מקיף את עצמו במשפחה, ג'נט האחות האהובה, שאהובה גם על האמריקאים, המשפחה, ומעריצים בכל העולם יוצאים להפגין למענו. ממש היום במקסיקו סיטי יש מעריצים שמפגינים למענו, מול שגרירות ארצות הברית ברוסיה, בספרד מקליטים קליפ ומשדרים אותו באינטרנט, אפילו כאן בישראל המעריצים מתקבצים. זה דבר שהשופטים לא יוכלו להתעלם ממנו. המעריצים של מייקל ג'קסון יוצאים מאחורים שלהם. המחאה שלהם חוצה גבולות ויבשות, מיפן ופולין ועד כיכר דיזינגוף. צעיר המעריצים הישראלים הוא רק בן 13. בריטני ספירס וג'סטין טימברלייק הם לא הקטע שלו. כן, אני חולה עליו. הבילי ג'ינס, במעלוב. She's sick out, that then I am the one. מה היית מוכן לעשות בשביל לקבל ביקור בנברלנד, בלונה פארק ובגן חיות? לחתוך את הוורידים! מסרים לא חינוכיים פה רצים. תגיד לי, מה, ההורים שלך יראו את זה? מה אכפת לי? ההרצה העיוורת הזאת לזמר התימוני מעוררת הרבה הרמות גבה, אבל המעריצים האלה טוענים שמייקל ג'קסון הוא דרך חיים. הם מוכנים להוציא סכומים גדולים רק כדי לנסוע אחריו ברחבי העולם, חלקם אפילו בילו איתו בחווה שלו. בוא תתאר לנו את החדר שנה של מייקל ג'קסון. אסור לי. למה, חתמת על איזה מסמך? יש הסכם כזה שאסור לי לבוא לתקשורת ולספר כאילו את כל מה שהיה שם. שי חזן ערך כבר 8 נסיעות בעקבותיו של ג'קסון, הוא אפילו הופיע בסרט של מרטין בשיר. ישראלי אחר, אורי גלר, שנחשב לחבר של ג'קסון, התגייס השבוע למלחמה על חפותו של הזמר, וסיפר על טיפול בהיפנוזה שערך לג'קסון. I did something, I would say, highly unethical. I simply asked him about those first allegations, and Michael, under hypnosis, told me that nothing of the nature happened. המעריצים הישראלים לא מתרשמים מגלר. לדעתי אורי גלר הוא בן אדם פשוט מגעיל, מכיוון שאני פגשתי לו כמה פעמים במסעות אחרי מייקל, והספקתי כבר פחות או יותר ככה לראות איזה בן אדם הוא. אז בתור חברות, הוא נצמד למייקל, מכיוון שהוא הרגיש שהוא ככה בעננים, ככה עם מייקל ג'קסון, סלבריטיז וכולי. מעריצים מכל העולם בילו את סוף השבוע בהמתנה מחוץ לאולם בית המשפט בסנטה ברברה. גם בישראל נחושים מעריציו להוכיח שבעצם מדובר בפרשת דרייפוס 2. זה אחד הדברים שאנשים אומרים, טוב, הוא תימהוני, הוא מוזר, כן? יפה. זה לא פשע. זה לא פשע. זה כשלעצמו לא פשע, ואנשים על זה יפלילו אותו. ואיך הוא אוהב ילדים? זהו! יותר מדי. זה הרגשות שלו, זה לא צריך לגוע לך, לא לאף אחד, לא לעיתונות, לא לפפראצ'י, לא לאף אחד. מה יהיה אם הילד שלך ילך ויפגין בעד מייקל ג'קסון בכיכר, תגיד לי? רציתי לשאול אותך אותה שאלה, גיא, בעוד 10 שנים? אני לא רוצה לחשוב על זה. אגב, יש המון ספקולציות, אנשים שואלים מה זה הסרט הזה והמדליה שהוא הדביק לעצמו. אין לזה הרבה משמעות, הסביר אחד ממקורביו, הוא מאוד אוהב סמלים צבאיים כשהוא יוצא לקרב, וזו הדרך שלו להראות, אני עכשיו נלחם על חיי. אולי בקרב החשוב של חייו. כנראה. תודה איתן. תודה.